אחרי מחאת הכלכלנים, הממשלה בתגובת נגד, ראש הממשלה בנימין נתניהו התייחס אמש במסיבת עיתונאים לעזרות של נגיד בנק ישראל מפני השלכות הרפורמה המשפטית המתוכננת, כמו גם המכתב שעליו חתמו 270 כלכלנים בכירים שמתריעים מפגיעה חמורה בכלכלה הישראלית בעקבות הרפורמה. הנה הדברים. כשהרפורמה המשפטית תעבור, והיא תעבור תוך דיון ותוך כדי דברות, אני משוכנע שכולם יראו ששלטון החוק נשאר על כנו ואף התחזק, שהדמוקרטיה נשארה על כנה ואף התחזקה, שהכלכלה החופשית שלנו נשארה על כנה ואף התחזקה, התחזקה הרבה יותר, שזכות הקניין וכיבוד ההסכמים יהיו חזקים עוד יותר, ובעניין כיבוד ההסכמים הרבה יותר, ולכן כל מי שישקיע בישראל רק ירוויח. כן, ומצטרפים אלינו זוהר לבקוביץ', יזם ומשקיע בהייטק. ערב טוב לך, ערב טוב לאור פרלמן, סמנכ"ל תפעול ומייסד של חברת חומאווי, וגם לדוקטור אמציה סמכאי, מנכ"ל חברת הייעוץ הכלכלי סמכאי אסטרטגיה. ערב טוב לכם. אז בוא נפתח איתך, זוהר, שמענו את הדברים של ראש הממשלה. שכנע אותך? לא. תסביר. שוב, אני גדלתי בעולם שבו מעבר למילים צריך גם מעשים. ואני חושב שאין בינינו דיון של שמאל וימין, אנחנו לא במקום הזה בכלל. זה לא קשור לשמאל וימין? לדעתי לא. אצלי זה לא קשור לשמאל וימין, אצל רוב אלה שאני מכיר זה לא שמאל וימין. בהפגנה האחרונה ביום שבת בתל אביב, מוצאי שבת, פגשתי שם את אחד ממשקי הון סיכון הגדולים בישראל, שהוא סופר ימני, והוא בא לשם כי הוא חרד לדמוקרטיה. אני חושב שהעניין פה הוא לא שמאל או ימין, אלא איך מנהלים עניין. את יודעת, נתניהו למד ב-MIT, לדבריו לפחות. תואר בניהול ב-MIT לא היו נותנים על הניהול של המצב הזה פה היום. המצב צריך לקרות מתוך הידברות, לדבר, לנסות להגיע להבנות, מה טוב לכולם, ואני לא חושב שיש חילוקי דעות שצריך לתקן דברים. אני חושב שבעיית הלימוד בישראל חייבים לפתור אותה, חייבים לפתור אותה גם דרך בתי המשפט. צריך לעשות שינויים, אבל שינויים צריכים לקרות מתוך הידברות, לא מתוך זה שמפחידים צד אחד, שאנשים מתחילים להיבהל. אבל אולי גם הצד השני קצת נבהל, כי יש הרבה הייטקיסטים, וכאן אנחנו נצרף את אור פרלמן, שהוא גם עובד בחברות הייטק. אני כמעט ולא שמעתי על הייטקיסטים ימניים שמעיזים לדבר על מה שעובר עליהם אחרי שראינו את ההפגנות. אתה מסכים איתי? כלומר, אתה די יחיד. אני מסכים איתך, כי קראו לי לפה, אז כנראה שאין. כן, האמת שאני חייבת להגיד שאנחנו חיפשנו הרבה אנשים שיסכימו לדבר, ובאמת אתה היית היחיד שנענה. איך אתה מסביר את זה? מה? חשש מחרם, מנידוי, מחוסר קידום בעבודה בהמשך? זה אשכרה BDS כלכלי, זה חרם פרגד על אנשים ימנים שלא יכולים לבטא את דעתם בתוך מקום משרדה. אני לשמחתי, אני לא צריך את הקרנות, או את המשקיעים של הקרנות, או אף אחד מהם, אז אני יכול לדבר בחופשיות ובשם שלי. כן. זה פשוט מה שאני יכול לעשות, אז אני מרשה לעצמי לחזור אליהם. כן, אתה רואה לזוהר, הוא למשל דוגמה להייטקיסט שהוא בעצם היחיד שמעיז להביע את דעתו, שהוא תומך ברפורמה המשפטית, והוא לא חושש שהיא תפגע בדמוקרטיה. איך אתה מסביר את זה שכמעט ולא שומעים קולות של ימניים, למעט אותו אחד שפגשת בהפגנה? לא, פגשתי יותר מאחד. יש כמה ימניים בהייטק. אגב, אילון מאסק הוא ימני. בואו לא נשכח. יש עוד ימניים, גם בארץ, גם בחול. אני מעודי לא נתקלתי במישהו שהיה צריך לחשוש מלהביע את דעתו בהייטק. מעודי לא חשתי שמאיימים על מישהו. נתתי קודם כדוגמה כשדיברנו בצד שהצ'יף הצ'יף אינוביישן בחברה הנוכחית שלי הוא בחור חרדי מבני ברק, ואני מנחש מה דעותיו וזה ממש לא מפריע לי. אז אני חושב שזה קצת דמגוגיה להגיד שמאיימים על ימניים או מאיימים על מישהו. לא מאיימים, אבל יש אולי תחושה של סחף מאוד מאוד גדול לכיוון צעד מצוים בהייטקיזם. אבל זה מה, דיברת קודם על הפגיעה בדמוקרטיה. כן. ואני רוצה לשאול אותך, הרי היה כאן בשנה וחצי האחרונות, הייתה את ממשלת השינוי, עמד בראשה בתחילתה לפחות ראש ממשלה ש הגיע למעמד כשיש לו רק 6 מנדטים. תקלה נוראית. זה משהו שלא הדאיג אתכם אז בכל הנוגע לדמוקרטיה הישראלית? אגב, אני דואג מהרבה דברים, זו לא פעם ראשונה שאני דואג. אבל לא ראינו אתכם אז יוצאים למחאות. לא יודע. אני אז לא יצאתי באמת למחאות, הייתי גם פחות בארץ, אבל זה פחות משנה. אבל אני לא יכול להגיד למה לפעמים כן, לפעמים לא. אני חושב שפה התהליך שקורה היום הוא תהליך שנורא מפחיד אנשים. את יודעת, לנהל מדינה זה כמו להשיט סופר-טנקר. כשאת מנסה לשנות נתיב, את צריכה לתכנן את זה מראש. זה לא זודיאק שמזגזגים, כי אם את מזגזגת עם סופר-טנקר, המחולות מתחילות ליפול, המגדל פיקוח, הימין נלחץ. דברים מתחילים לזוז לא טוב. רק לנהל, נכון. משקיעים לא אוהבים דרמות ושינויים, עובדים לא אוהבים דרמות ושינויים. את יודעת, אני נתתי קודם כדוגמה, שני מנכ"לים שכולנו מכירים בעולם ההייטק. כן. אחד, אריק שמיט, נכנס לגוגל, שנה, למד את החברה, למד את האנשים, דיבר איתם, קנה את אמונם והעביר את כל ההחלטות שהוא רצה. השני, אילון מאסק, בא לטוויטר,
עם קיור ביד בשביל הבדיחה שזה יצטלם לו טוב. אוקיי. תוך שעתיים 40% מהעובדים עזבו והרווחים נרצלו ב-40%. אז לצערי אנחנו פה היום קיבלנו את אילון מאסק. בואו תעשו את זה שקול יותר, בואו נדבר. אנחנו כולנו אנשים אינטליגנט ונגיע לדברים מתוך הידברות, לא מתוך כוחנות. טוב, אז בואו רגע נצרף באמת לדיון מישהו שמכיר היטב את הרפורמה והוא גם מתעסק בכלכלה, דוקטור אמציה סמקאי. לפני שתרחיב בשנייה, נראה את המכתב של הכלכלנים שיצאו נגד הרפורמה באופן חוצץ. קיומו של כוח פוליטי בידי הקבוצה השלטת ללא איזונים ובלמים חוקיים עלולים להוביל את המדינה נכשלות כלכלית, וזה מצטרף לדברים שאומר פה זוהר. הוא מאוד מוטרד מכך שתהיה פגיעה בדמוקרטיה, ובטווח הרחוק זה ישפיע גם על הכלכלה הישראלית. איך אתה רואה את הדברים? כן, דבר ראשון, לא תהיה פגיעה בדמוקרטיה, אני יכול להרגיע אותך, להפך, הדמוקרטיה... מטעם ביבי אתה מרגיע אותי? מה? מטעם ביבי אתה מרגיע? מטעם לוין? מאיזה טעם? מטעמי. אגב, אני צפיתי במהלך היום, בראיונות, במסיבת עיתונאים עם ביבי, אני לא ראיתי אותה אתמול. אתמול כתבתי בטוויטר רשימה של הנימוקים למה הרפורמה טובה לכלכלה, כמעט אחד לאחד לדברים שהוא זה, בלי שראיתי את זה קודם, בלי שום תיאום, בלי שום דבר. אז תנסה להרגיע פה את זוהר שמאוד מאוד מוטרד. קודם כל, זוהר, אני רוצה להרגיע אותך. יש שיח. השיח הזה קיים כבר 20 שנה. מאז שאהרון ברק עשה, אגב, אהרון ברק לא בדיוק עשה הידברות. נכון. הוא לא בדיוק עשה, הוא עשה הפיכה שיפוטית בחריגה חריפה מסמכותו. אגב, אוריאל לין, שחוקק את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אמר בפירוש, החוק הזה לא מתכוון להתיר לשופטים לפסול חוקים. בא אהרון ברק ולקח את זה ובכל זאת החליט שהוא פוסל חוקים בלי שום הידברות, בלי שום דבר. ומאז... יש הידברות. אז עכשיו אתם עושים לנו דווקא? מאז יש הידברות. אז לא דיברנו איתכם, אתם מדברים איתנו. מאז אומרים את הדברים. אתה חושב שזה דווקא? וכותבים אותם. לא, אבל השאלה אם אתה לא רואה חלק מאוד מאוד גדול מהעם, 64 אנשים, מנדטים, שהקימו את הממשלה הזאת ורוצים, ושמו בראש גולת הכותרת את השינוי המשפטי, בגלל שהם מרגישים שהדמוקרטיה נשחקת, בגלל שהם מרגישים שאין להם באמת ייצוג משפטי בבית המשפט העליון, בגלל שהם מנסים כל פעם לשנות משילות וריבונות, ובית המשפט מטרפד את זה, ולכן הם כל כך שואפים לרפורמה הזאת, והם לא רואים כל קשר לפגיעה... איזה עוד הידברות אתה רוצה? אגב, אני לא... מציגים את הדברים, שמים אותם על השולחן, ואז באים ובוחרים. זה ההידברות הכי טובה שיכולה להיות. אני לא חושב שמישהו מערער על זה, שנבחרתם בבחירות הוגנות ודמוקרטיות, אין על זה חילוקי דעות. אני לא חושב שמישהו מערער על זה שזכותו של שלטון להחליף חוקים. אני רק אומר איך צריך לנהל בשביל לא להפחיד את העולם, בשביל לא להפחיד אותנו. כשיוצאת כתבה בניו יורק טיימס על סוף עידן הדמוקרטיה, ומנכ״ל גוגל קורא אותה, ואז מתחיל לשקול האם להישאר בישראל או לא להישאר, ומשקיעים מתחילים להתקפל והכל, זה פשוט ניהול. לא נכון, אני לא מדבר על החוקים, אני לא רואה... אבל אולי יש כאן ביצה... אבל אגב, אני מסכים, אני מסכים, אל תספקו חומרים כאלה לעיתונים, אתה יוצא לרחוב. אתם עושים רעש, אתם מפרסמים מכתבים, ואז מתלוננים שהמכתבים עושים רעש. בגלל זה אמרתי קודם, שזה בדיוק כזה, אז כאילו... אז בתור התחלה בו, זה כמו שתגיד לאדם שמישהו פורץ אליו הביתה, אל תצעק, כי זה יפחיד את השכנים ויוריד את ערך השכונה. אבל מעבר לזה, מי אני? אבל אל תתלונן על הנזק של הצעקה. אני מתלונן על הנזק. תתלונן על זה שעושים משהו שלא מוצא חן בעיניך, צא להפגין מעולה. אבל אל תתלונן על זה שהצעקה שלך גורמת נזק. אני לא מתלונן על הצעקה שלי, אני מתלונן על התהליך כולו, ואני מפחד מהתהליך כולו. ועם כל הכבוד לי, זוהר מקיבוץ דפנה, עם כל הכבוד לי, אין לי כזאת השפעה על העולם. מצד שני, לחבר'ה מניו יורק טיימס יש הרבה יותר השפעה. והמשקיע בסן פרנסיסקו ובאטלנטה ובניו יורק קורא אותם בבוקר, ומנכ״ל גוגל קורא אותם בבוקר בדרך לחדר כושר להוריד את הילד שלו בבית ספר, ואז הוא אומר לצ'יף אוף סטאף שלו, בוא תכין לי אסטרטגיית יציאה מישראל, ואפילו מירי רגב יודעת שאם יש אסטרטגיית יציאה במערכה ראשונה, במערכה שלישית הוא יצא. אבל הוא קורא גם את העיתונים של וול סטריט ג'ורנל, ששם מדברים... היה מאמר, אבל הוא היה מאוד מאוד משמעותי. אבל אני רוצה להקריא לך דברים שאמר דודי פרנסס, משקיע בחברת פאפאיה. חבר טוב, כן. כן, אתה מכיר אותו? אנחנו ביחד בקרישים, אתה לא רואים פה קרישים. נכון, הוא בקרישים, והוא מותח ביקורת על מנכ"לית ענת גז. והוא אומר, זה נכון שלמנכ"לית יש זכות לנהל כספי חברה באיזה בנק שימצאו לנכון, אבל זה לא אומר שאפשר להשתמש בחשבון בנק ככלי מכוח ואמירה פוליטית. והוא רומז לכאן שחלק מהמחאה וההוצאה של חשבון הבנק שענת גז הובילה, יש בו מין האג'נדה הפוליטית. כלומר, לנסות אולי ללחוץ על הממשלה שלא להעביר את הרפורמה המשפטית. את יודעת, לי יש פריבילגיה ענקית. אני הייתי מנכ"ל עד לפני שנה, בשנה האחרונה אני לא מנכ"ל. אז יש לי פריבילגיה, אני לא יודע מה אני הייתי עושה כמנכ״ל. אני מעריך מאוד את עינת, היא חברה טובה, אני מעריץ אותה, אני חושב שהיא עושה עבודת קודש בחברה שלה. אני גם מעריך את דובי, וזכותו לדעתו כמובן. אבל אני חושב שאם היא בחרה את הצעד הזה כמנכ״לית, אני סומך עליה שהיא הפעילה שיקול דעת מקצועי. אני סומך עליה שהיא חושבת מה טוב לכסף שאצלם בבנק ולמשקיעים.
עכשיו, בשנת 2008 אני הייתי מנכ״ל של חברה, מנכ״ל צעיר, היה לי בבנק 25 מיליון דולר של החברה, ופתאום הבנקים בארצות הברית התחילו לקרוס. וחילקתי את הכסף על 100 חשבונות בנקים שונים בארצות הברית, שכולם יהיו מבוטחים FDIC, מונח אמריקאי כלשהו. האם זה הפך אותי לפוליטי, לא פוליטי? אנשים עושים את מה שהם מרגישים שהם צריכים, וזה לא רק עינת, ראיתי גם קרנות שהתחילו לצאת, שמעתי מחברות מאוד גדולות שמתחילים לשקול מה הם עושים ואיך הם מתנהלים. פשוט אל תזעזעו את הספינה, לא מפחידים את המערכת. אתה מסכים איתו? לא. כי אתה נמצא באותה מערכת, ואנחנו שומעים לך קול אחר לגמרי. אתה גם כתושב הנגב. נכון. והדרום שחווה את אובדן המשילות, הרפורמה המשפטית מן הסתם מאוד נוגעת אליך. ברור. א', אני חוויתי את זה בשרי, כאילו, כי לפני חודשיים בא איזה רכב עם בני מיעוטים, בוא נגיד ככה, וזגזג כל הדרך על הכביש, וכמעט הרג אותי על הכביש, והמשטרה לא עשתה כל כך כלום, ואני לא מאשים אותה, כי אם היא תתפוס אותו, אז גם בית המשפט תשחרר אותו כנראה יום אחרי זה. כן. אבל אנחנו לגמרי מסכימים, גם אני חושב שצריך לחזק את הענישה. אין פה שום חילוקי דעות. נכון. אני רק חושב איך צריך לעשות את זה בצורה אחרת ממך. איך צריך לעשות את זה אחרת? אבל מנסים, 20 שנה מנסים לעשות את זה ולא מצליחים. אתה מפחד מזעזועים, אתה זה, בוא נחזק את מדינת ישראל. איך נחזק את מדינת ישראל? נפסיק את הפרסה הזאת שקורית היום בבתי משפט. זה גם הפרסה מבחינת היכולת של... זה גם הפרסה מבחינת האקטיביזם השיפוטי. אף אחד לא טוען שאתה אנטי-ישראלי ואנטי-ציוני. לא, חס וחלילה. ממש לא. בסוף רוב האנשים מאוד מכבדים גם דעות של אחרים, אבל מצד שני, אתם צריכים להיות מודעים לכך שיש ציבור אדיר בישראל ש... חולם על הרפורמה הזאת במשך 3 עשורים מאז האקטיביזם המשפטי של אהרן ברק. אבל אף אחד לא חולק על זה שאפשר לעשות רפורמה. ואתם מנסים לקעקע רפורמה. א', רפורמה זה מילה עדינה. אתמול הבן שלי התלבש לבד ועשה רפורמה בארון הבגדים, אבל הוא גם עשה מהפכה תוך כדי. רפורמה זה מילה נורא עדינה. כן, אבל כשקוראים לזה הפיכה, זה כבר לוקח את זה לקונוטציות אחרות. אני לא יודע. אני לא משפטן, אני לא נכנס. אני אומר, בואו ננהל תהליכים נכון מתוך הידברות. כשמכרתי חברה, ביבי התקשר אליי להגיד לי מברוק. למה עכשיו לא מדברים? למה עכשיו לא מתדיינים? 270 כלכלנים, אחד מהם זוכה פרס נובל. אני חייבת לשאול אותך, מה ברפורמה הזאת מבחינתך הוא אנטי-דמוקרטי? אני לא משפטן, אני לא אכנס לדיון משפטי. אז למה אתה יוצא נגד רפורמה? אני יוצא נגד התהליך. אני יוצא נגד זה שאם אני יוצא, וכל הכלכלנים הגדולים בעולם אומרים זה מסוכן. אם אלן דרשוויץ, שהוא מחסידיו של ביבי, אומר זה מסוכן, אם כולם אומרים זה מסוכן, בואו נעצור לרגע. אבל תשמע, אני חייבת להגיד לך על האמירה של כולם. ראינו גם אנשים שיצאו נגד הסכם הגז ששטייניץ ניסה להוביל, גם כלכלנים שיצאו נגד. אגב, גם בג"ץ אז התערב וכמעט הבריח את חברת גלובל אנרג'י, אבל זה ככה במאמר מושכל. ראינו מומחים שהזהירו נגד תוכנית ההתנתקות, כל המומחים הביטחוניים, ובסוף, אחרי תוכנית ההתנתקות, ראינו מה קורה ביישובי הדרום. ראינו את האזהרות לקראת העברת השגרירות לירושלים, ואופ, לא קרה שום דבר. אז יכול להיות שכל המסה הזאת של אנשים שתמיד מזהירים, אולי אין שם באמת משקל אמיתי שיכול באמת להשפיע. אני לא מזהיר, ואני לא נבעל יותר מדי. בואו נדבר אבל בהיגיון. 75 שנה הייתה מערכת משפטית. נבחרתם, אף אחד לא חולק על זה. אתם ב-64 מנדטים. אבל זה לא נכון ש-75 שנה, זה לא נכון. 20 שנה. הייתה מערכת עד השופט לנדוי. אתם הולכים להיות פה אחרי 4 שנים בשלטון? הייתה מערכת מסוימת. ידידי, אתם הולכים להיות 4 שנים בשלטון. באה אהרן ברק. למה בלחץ? למה אתה חודש? אבל אני אסביר לך מה קרה. אני אסביר לך מה קרה. הייתה מפאי בשלטון, היה לכם טוב. עזוב את מפאי. מפאי ירדה מהשלטון, נכנס בגין, אז פתאום משנים את מערכת המשפט. ועכשיו, כשסוף סוף אנחנו באמת רוצים לשלוט, באמת רוצים שיהיה פה מדיניות ימין, ולא תהיה מדיניות ימין מסורסת על ידי בית משפט שמאל שמסרסת מדיניות ימין, תהיה מדיניות ימין אמיתית. אז לא כבר שמאל וימין. אז פתאום בואו נדבר. כולנו פה עברנו את גיל. דיברנו בקלפי. אז בוא, כולנו עברנו את גיל 16, אין ימין ואין שמאל. כלכלית אני כנראה יותר ימין. יש ימין ואין שמאל. זה קלישה של בני גנץ. נגד לרפורמה המשפטית באופן מוחלט. הוא שמאל? הוא איש שמאל. כן, תעשה סקר שוק ותגלה שזה נכון. אז אני אומר לך, אני מכיר אנשי... תראה את כל האנשים שמובילים, כל חברי הכנסת. אתה יכול להגיד לאיזה מפלגה הצבעת? מרץ, בוודאי. אוקיי. לא הלך לי כל כך נכון. אתה שמאל? אבל השאלה שלי אחרת. אבל השאלה... בואו תקשיב לשאלה שלי ותענה לי. אתם הולכים להיות פה 4 שנים. מה יקרה אם במקום להעביר את הדבר הזה בפאניקה, תוך חודש, כאילו אתם מפחדים ממישהו? אבל זה לא פאניקה. תעשו את זה על פני שנה, תעשו את זה עם הדברות. זוכה פרס נובל לכלכלה אומר, זה מסוכן. שביבי ירים אליו טלפון מתוך כבוד ויגיד לו, בוא אחי, בוא נדבר ביחד, נזמין קורסון שוקולד. אבל אז אני חייבת לענות לך, אבל שר המשפטים יריב לוין, שהוא העביר את התוכנית הזאת, הוא קרא ורצה לשבת בדיונים עם האנשים
אנשים מהצד השני, אנשים שמייצגים אותך ביותר, והם מסרבים באופן מוחלט לכל הידברות על פשרה עם שר המשפטים. מה הסיבה לפניקה להעביר את זה? אתה לא קונה את זה, זה העובדה. מה אתה עושה בשנה הזאת? מה אתה רוצה לעשות בשנה הזאת? אני לא רוצה, אולי זה ייקח חודשיים, אולי זה ייקח חמישה. בואו נתחיל לדבר, אנחנו אותו עם רפורמה מוכנה. יש משהו ברפורמה שישבו עליה טובי המומחים. אני לא משפטן, אני לא צריך לקבל. אני רוצה להציג איך זה מזיק לכלכלה של ההייטק. ההייטק הוא 25% מהתל"ג, ההייטק הוא 50% מהמט"ח של ישראל, וזה מזיק לנו היום. דוקטור אמציה סמג, בוא תיתן לנו את המשפט סיכום שלך, וגם נשמע בקצרה את המשפט של זוהר. זה לא יזיק לכלכלה. הכלכלה היום פגועה משני סיבות משפטיות. אחד, זה שהיועצים המשפטיים לא מאפשרים, היועצים המשפטיים במשרדי הממשלה לא מאפשרים למשרדי הממשלה לקדם תוכניות. זאת בעיה מאוד חמורה. החברה שלי מייעצת למשרדי הממשלה, אני מלווה תהליכים כאלה, ואני רואה אחת, פעם אחר פעם, איך תהליכים נחוצים מאוד לכלכלת ישראל נתקעים. אוקיי. והדבר השני זה היכולת לכבד חוזים. כמה חוזים של חברות הייטק אתה מכיר שבית המשפט הרלוונטי להם זה תל אביב? אוקיי, אור, משפט שלך. כשקרן ויאלה באה ואומרת שהיא לא רוצה להשקיע ביזמים שמאמינים ברפורמה הזאת, זה כבר כאילו, זה חרם, פער גרידה זה חרם על ימנים. מישהו אמר לך את זה? כן, הם רשמו את זה. מי? אוקיי, אור פרלמן, תודה רבה לך, זור לבקוביץ', תודה רבה לך, עמדת בסבי גבורה, צריך לומר. אני חייב גם להגיד שאני ממש גאה, הייתי בטוח שתעשו בלינץ' הרבה יותר קשה, ואני חושב שההידברות פה מראה שיש לנו סיכוי. אני רוצה להגיד כל הכבוד לאור, כי אני מקבל, קיבלתי המון המון תגובות מאנשי הייטק שמפחדים להיחשף, כל הכבוד לו. אולי אתה תהיה הנחשון, ואחריך יצטרפו עוד דוקטור אמציה סמקאי, תודה רבה לך, תודה לכם, הצופים.